יופי. שנת 2014. אנחנו קרובים לליל הסדר, מחר ליל הסדר, והילדים מוזמנים אצלי. אני מכינה ארוחה לליל הסדר. אצלנו אצל העדה הפרסית, נהוג שאת האוכל המפורסם כבר מסבזים, מרק הירק, והילדים שלי אוהבים את זה. אז החלטתי שאני אכין להם את זה. בנוסף לזה, אולי גם בהמשך, נכין את החרוסת שעבר מדורי דורות במשפחה. יאללה, קדימה. כן, okay, קדימה. עכשיו, זה הבשר, אני אדליק אותו. איזה בשר יש פה? זה בשר גולש, כתף, עגל. אוקיי. ואנחנו נוסיף לזה את את הירק שאתמול בלילה שטפתי, חתכתי. איזה סוגים יש לך? יש פה נאנה, פטרוזיליה, כוסברה, בצל ירוק וגם שמיר. איך את חותכת את זה? עם סכין דק דק דק. אוקיי. עכשיו אנחנו מוסיפים את השווית האדומה שיהיה לו קצת צבע. ניתן לו גם טעם. והשועית לפני זה את משרה או משהו? כן, משרה את זה ומרתיחה ושופחת את המים כדי שלא יגרום לגזים. אוקיי, מה את מוסיפה עכשיו? מים. ואני צריכה להביא גם תבלינים. מים חמים או מהברז? מים מהברז. אוקיי. עד איזה גובה את שמה? עד החצי, כמעט שיחסה את האוכל, לא יותר מזה, שלא יהיה דליל. דקה אחת. ועכשיו אני שמה גם את הלימון הפלסי, הלימון השחור. או, סוף סוף. שלא נשכח את זה. בואו נראה את המחבוא הסודי. לא, יש לי. יש לי פה את הלימון. בנדיבות. ארבע? ויותר מדי זה חמור. אני אביא את קד מרק. אומרים שיש שני סוגי לימונים. איזה את משתמשת? אני לא אוהבת את הלימון השחור. לימון השחור הוא מאוד יבש ולא טעים. הלימון הבהיר הוא יותר טעים. אז אני פותחת את, אני עושה חורים בלימון. לא אותה, יש כאלה שלוקחים את זה, טוחנים את זה ושמים את זה בתוך המרק, אבל אני לא אוהבת, אני אוהבת את זה לעשות חורים, שהמרק ייכנס בתוכו ויוצא ממנו את הטעם. אוקיי. אז אני עושה פה חורים. עם המכשיר שמוצאים גרעינים של זית. כן, גלענים כאלה. כן, כן. זה החול מסבזים, מאכל של יהודי פרס, כל יום שבת, לא היה שולחן שלא יהיה בו המרק הזה. כל יהודי היה מכבד את עצמו. אני לא יודעת אם זה גם מאכל של הגויים, של המוסלמים. אף פעם לא התארחתי אצלם בבית לארוחות, ואני יודעת שאצל היהודי טהרן, או אולי גם בשאר, אני חושבת שגם בשאר הערים, זה היה כאילו המאכל המיוחד ליהודים. אמנם
אמנם יש לנו את הגונדי גם, אבל את הגונדי נעשה פעם אחרת. אני שמה פלפל שחור ופפריקה. לפי הרגש אני רואה. כן. לא יודעת, אנחנו לא כל כך אוהבים חריף, אבל לא כל כך המגזימים. ואיזה פפריקה זאת? פפריקה מתוקה. אוקיי. חצי כפית בערך, כן. אוקיי. עכשיו אני אזכר את זה. וזהו? כן. לסגור? לסגור, יאללה. ושכחנו לשאול, כמה בשר צם בפנים? בערך קרוב ל-400 גרם. אוקיי, בסדר. וכמה זמן זה צריך להיות ככה על האש? איזה שעה. אחרי שעה אני אוציא את זה כאן, שאני רוצה לראות את עמידת הנוזלים, שלא יתייבש. טוב, עברה שעה. ועכשיו אנחנו פותחים את הסיר, לראות מה מצב הסיר. יאללה, קדימה. הנה האוכל, ואני מקווה שזה כבר מוכן. נראה טעים? כן. יופי, מצוין. תיאבון לכולם. תודה רבה.